איך לגרום לכלב שלנו להתמגנט אלינו. אז האמת היא שזה הרבה הרבה יותר פשוט ממה שהרבה מכם חושבים. היום אנחנו נעבור על 5 עקרונות סופר סופר פשוטים וסופר חשובים, שאם תעקבו אחריהם, מבטיחה לכם שכבר בשבועות הקרובים אתם תתחילו לראות את השינוי. אז יאללה, אז בואו ישר נצלול פנימה להבין איך אנחנו ממשיכים מכאן, ואיך אנחנו מגיעים לזה שהכלב שלנו לא עוזב אותנו בסוף של הסרטון הזה. אז הדבר הראשון שאני רוצה שנדבר עליו, אנחנו מדברים עליו המון המון המון, ואין מה לעשות, הכל מתחיל ונגמר בהאכלות. אז שנייה לפני שאנחנו צוללים פנימה, אני אשמח אם תכתבו לי בתגובות, כמה פעמים אתם מאכילים את הכלב ביום? 2? 3? או שהאוכל זמין כל הזמן? עכשיו כמובן תציינו אם יש לכם גור, זה יעזור, ואם זה כלב בוגר. ובואו נדבר קודם כל על מספר האכלות, למה זה חשוב לנו ומה הקשר להתמגנטות של הכלב שלנו. אז דבר ראשון שהוא סופר סופר חשוב, זה יצירת ערך למזון. מה זה אומר יצירת ערך למזון? תחשבו שאם המזון זמין לכלב שלי כל הזמן, הוא פשוט שוכב שם, אין לו הרי שום חשיבות. הוא יכול לבוא, הוא יכול לנשנש, הוא יכול לא לנשנש. אני שנייה עוד לפני שאני צוללת לה כמה זה בונה את הקשר בינינו, אני רוצה שנדבר בכלל מבחינת פן בריאותי. תחשבו שאם אני לא מאכילה כמות מסוימת של פעמים ביום, הכמות דרך אגב למי שמתעניין, כלבים בוגרים אנחנו מאכילים בדרך כלל 2 ביום, כאשר כלב בוגר נחשב פחות או יותר אחרי גיל שנה, רצוי רצוי גם אחרי שעשינו טיול, בסדר? זאת אומרת שזה לא יהיה האכלה ואז יצאנו לטיול, כי יכולים להיות כל מיני סיבוכים, אז שאנחנו נהיה על הצד הבטוח, נצא לטיול, נחזור, ככה גם הכלב שלנו יבנה את התאבון שלו וניתן לו את האוכל. אז אמרנו כלב בוגר 2 ביום, גורים עד גיל שנה אנחנו מאכילים 3 פעמים ביום, ואם יש לנו גורים ממש ממש קטנים אפשר גם להאכיל 4 פעמים ביום. עכשיו למה זה חשוב לנו? כמו שהתחלנו להגיד קודם, תחשבו שאם אני מאכילה מספר פעמים ביום, אני יודעת מה הכמות מזון שהכלב שלי צריך לצרוך ביום, והאם הוא אוכל את הכמות שמתאימה לו. עכשיו איך אני יודעת את זה למי ששואל, ואת זה גם שואלים אותי המון, על כל סוג אוכל שאנחנו קונים, מאחורה בדרך כלל יש טבלה, רשום לנו המשקל של הכלב, ומה הכמות אוכל שהוא צריך לאכול. גם פה הכל בסדר חברים, זה לא חייב להיות על המיליגרם, אני מודדת לכלבות שלי בדרך כלל כוס, לפי העין, אני כבר למדתי מה הכמות שהן אוכלות, וזה מה שאני מאכילה. אבל תחשבו שאם האוכל זמין כל הזמן, קודם כל אין לי שליטה בדבר הזה. אני לא יודעת אם היום הכלבות שלי אכלו את כל המנה שלהם, הם לא אכלו את כל המנה שלהם, אמורה להידלק לי איזושהי נורה אדומה, לא אמורה להידלק לי איזושהי נורה אדומה. אז זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, וכמובן שביחד עם זה נוצר הערך למזון. זאת אומרת, תחשבו מה קורה. המזון זה כבר לא משהו סתמי שנמצא שם, ואולי הכלב שלי אוכל, אולי הכלב שלי לא אוכל, אלא זה משהו שבעצם הכלב שלי מתחיל לראות, טניה מביאה לי אוכל, טניה מביאה לי אוכל, וזה קורה 2 ביום כל יום. תחשבו איזה סוויץ' נוצר בראש של הכלבים שלי. אנחנו רוצים אוכל, האוכל יגיע מטניה, אוקיי? זה לא פשוט קיים פה ואנחנו מסתובבות ויש לנו מזון, לא, מתחיל להיווצר פה הקשר בינינו, כי אני נותנת מזון, אני נותנת מזון. תחשבו שבעצם הדרך למזון של הכלבות שלי עוברת דרכי. עכשיו בעיקר כאלה שיש להם או כלבים חדשים, או כלבים שהם טיפה יותר עצמאים, תחשבו איזה תפיסה אנחנו משנים לכלבים שלנו בראש, שלומדים שגם אם הם עכשיו משוחררים, אתם רוצים לאכול, אני המקור מזון. אתם רוצים לאכול, אני המקור מזון. טניה היא המקור מזון. עכשיו תחשבו שהכישורים האלה מתחילים להיות בראש, הקשר ישר עוד לפני שבכלל עשינו משהו, או נגענו פה באיזשהו עיקרון סופר מטורף, ברגע שאנחנו מתחילים להכיל בצורה מסודרת, גם אנחנו מביאים שקט נפשי לכלבים שלנו, כי הם מתחילים לדעת מה הולך במהלך היום, אנחנו מייצרים ערך למזון שלנו, בנוסף לדבר הזה, והכי הכי חשוב, הם מבינים שאנחנו מספקים את המזון. אנחנו שווה מזון, אנחנו שווה מזון, הערך שלו הולך ועולה עם כמה שאנחנו עושים את זה יותר. העיקרון השני שהוא גם די פשוט להרבה אנשים, אבל הרבה אנשים מתבלבלים בו, ולכן חשוב לי שנעשה פה סדר, זה קודם כל אם אנחנו רוצים קשר טוב עם הכלבים שלנו, ואם אנחנו רוצים שהכלבים שלנו יתמגנטו אלינו, אנחנו צריכים לדעת מה מניע את הכלב שלי. אוקיי, זה משהו שסופר סופר חשוב שנבין. עכשיו, אני רוצה שנדבר על זה, על מה מניע את הכלב שלי. איך אנחנו יודעים את זה בכלל?
אז קודם כל חשוב להבין שלכלבים שלנו יש יצרים שונים, נכון? אז אני רוצה שהיום, אחרי שאתם רואים את הסרטון הזה, תסתכלו על הכלבים שלכם ותנסו להבין, האם הכלב שלי זללן? האם הוא אוכל כל דבר, שואב אבק, כמו קאיה, שבאמת כמעט בכל הרצאה יש סיפור על קאיה ועל העניין של השואב אבק, אבל מצד שני זה מדהים, כי אני יכולה לעבוד כמעט עם כל חטיף או אוכל שבא לי, כי קאיה פשוט תטרוף הכל. האם אוכל פחות מעניין את הכלב שלי ואולי בכלל צעצועים? אוקיי? אם יש לי למשל כלב שהוא בלגי, מעורב, או כלבים בסגנון, כלבים שמאוד מאוד רגישים לתנועה, אתם יכולים לשים לב לזה, כי גם הרבה פעמים אנחנו נראה את זה דווקא בבעיות התנהגות, כי זה כלבים שמתפוצצים למשל על חתולים, על אנשים שרצים, על קורקינטים. תחשבו שאם אני מצליחה להבין שמה שמניע את הכלב שלי זה בכלל תנועה, אני יכולה לנתב את זה למקום אחר, ואני יכולה להתחיל לעבוד עם צעצועים לצורך העניין, במקום עם חטיפים, כי יכול להיות שזה משהו שהוא הרבה יותר אפקטיבי, או שאולי זה בכלל אני, כבעלים. דרך אגב, אם אתם שומעים קצת רעשים, ברקע אני ממש מצטערת, זו לולי, החתולה שלי, היא פה שורצת, אני ניסיתי לקחת אותה כמה פעמים והיא כל פעם חוזרת, אז מקווה שזה לא נתפס בפריים, אבל גם אם תראו פה איזה זנב עובר, אז רק שתדעו שבעצם מדובר פה בלולו, שמטיילת פה, הלוך חזור, למקרה שתהיתם מאיפה זה מגיע, וזהו, שנייה, אני חוזרת למה שדיברנו קודם. אז גם להבין, יש כלבים בעיקר מגזעים של טוי, או כלבים שהם יותר קטנים, שהרבה פעמים אנחנו, זה מה שמעניין אותם, זאת אומרת, אנחנו נראה שהם ממש ממש דבוקים עלינו. אז הדבר הכי חשוב לי שתיקחו מפה זה קודם כל, תבינו מה מניע את הכלב שלכם בשביל שיהיה לכם את הכלים הנכונים לעבוד. כי אם הכלב שלי, כמו שאמרנו קודם, לא מתעניין באוכל ואני מנסה להביא לו אוכל יבש, כנראה שזה לא יעבוד. ועדיף שאני אלך על צעצועים אם הכלב שלי הרבה הרבה יותר רגיש לתנועה. דבר נוסף, חטיפים, חברים, אני רוצה לדבר על זה, כמה זה חשוב, ולתת לכם דוגמה קלאסית. מי שמכיר אותי או מי שהיה אצלי בשיעורים, יודע שאני תמיד תמיד מבקשת מאנשים לבוא עם חטיפים, ומה הדבר הראשון שאני אומרת? תביאו חטיפים שהכלב שלכם אוהב. מה זה אומר חטיפים שהכלב שלכם אוהב? זה לא החטיפים הכי יקרים בחנות, וזה לא חטיפים שנראה לכם שיכול להיות שהכלב אוהב, לא, כמו שאמרנו קודם, כלבים שונים, רמת תיאבון שונה, כמה זה מניע אותם שונה, אנחנו תמיד נרצה לעשות ניסוי ותהיה מה עובד על הכלב שלי. יצא לי לעבוד עם לקוחה שהכלב שלה היה אובססי לגמבות, חברים, גמבות. באתי עם נקניקיות, באתי עם קבנוסים, באתי עם גבינה צהובה, שום דבר לא עניין את הכלב, הוצאנו גמבה, וואו, הכלב לא הוריד מאיתנו את העיניים, הוא פשוט היה בפוקוס עלינו כל הזמן. אז תעשו ניסוי ותהייה. אתם עובדים עם חטיפים, תנסו כמה חברות של חטיפים. אתם רוצים לעלות רמה יותר גבוהה, תביאו נקניקיות, תביאו קבנוסים, תביאו גבינה צהובה. שוב, אני שמה פה דגש חשוב, שימו לב, אם לכלב שלכם יש אלרגיות לאוף או דברים כאלה, כמובן שמאוד מאוד חשוב לעשות גם את השיעורי בית האלה. אבל אם אתם רואים שאתם מביאים למשל אוף, יכול להיות מקובז, בלי רטבים, ואם אתם רואים שזה משהו שעובד מעולה והכלב כל הזמן איתכם, זה לא עושה שלשולים, זה לא עושה בעיות. מעולה, זה משהו שאפשר לעבוד איתו. יכול להיות שגם להפך, יש לכם כלב כל כך גרגרן, שהאוכל היבש כל כך מדליק אותו, שמספיק לכם אוכל יבש ואתם בכלל לא צריכים חטיפים. שזה עוד יותר מעולה, אתם פשוט יכולים לעבוד עם האוכל הרגיל שיש לו. אותו דבר צעצועים, חברים, כשאנחנו מביאים צעצועים, לא כל הכלבים אוהבים את כל הצעצועים, בסדר? חשוב להבין את זה, אם הכלב שלי רגיש לתנועה, ואני רוצה אחרי זה לנתב את זה לאיזשהו צעצוע, אני רוצה להבין איזה צעצוע הכלב שלי אוהב. האם זה צעצועים שהם פרוותיים? האם זה צעצועים למשל כמו פאפי רול שהם יותר נוקשים? עכשיו, טיפ, רוב הכלבים אוהבים פאפי רול, אז אם אתם לא יודעים איפה להתחיל, תתחילו בפאפי רולים, כי זה עובד ב-99%, אבל עדיין צריך בדיקה. מה הרמה? אם יש לי למשל גור שיש לו עכשיו שיני חלב, אני לא יכולה להביא לו צעצוע קשיח מדי, נכון? כי הוא פשוט לא יצליח עם השיניים שלו. אז אני אצטרך גם לעשות התאמה של המנשך, לראות שזה נעים לגור שלי בפה ושזה לא מכאיב לו, כי אחרת גם פה אנחנו נאבד את הגור מהר מאוד. יש כלבים שאובססיביים על כדורים, אז אם אנחנו הולכים על צעצועים, אנחנו גם לא סתם מביאים צעצוע, אנחנו מביאים צעצוע ובוחנים את העניין, רואים איזה עדפות יש לכלב שלי ואיזה צעצוע הוא הכי אוהב. והדבר הכי הכי חשוב, אמרנו, אוקיי, הלכנו, הבאנו חטיפים, צעצועים, אנחנו מוכנים להתחיל לעבוד. טניה, מה עושים? מתחילים לעבוד כל היום בלי הפסקה, מגיעים למצב של הכלב שלנו אין כוח, והכלב, צלחו לי על המילים, עושה, די, טניה, עזבי אותי, אני לא מתאים.
הסוד, אוקיי? ופה אני רוצה שתקשיבו לי טוב טוב. ההבדל בין זה שהכלבות שלי נעולות עליי כשאני עובדת איתם, לעומת כלבים שפחות, זה שאני מתחילה לעבוד ומסיימת כשהכלבות שלי רוצות עוד, אוקיי? זה משהו שמאוד מאוד חשוב שניקח בחשבון. תחשבו שכלבים זוכרים את ההתחלה של האימון ואת הסוף של האימון. כל מה שהיה באמצע הופך להיות מסטיק. אוקיי? ומאוד מאוד חשוב שנשים לב לזה. שנייה, אני מורידה פה את לולו, לולו, תגידי שלום, מטיילת לנו פה על השולחן. היא ככה תוספת למשפחה, לשלוש כלבות, שלא ישעמם להם יותר מדי. אבל מה שבאתי להגיד קודם, שכל מה שקורה באמצע האימון, הכלבים לא זוכרים. אנחנו רוצים להתחיל ברף גבוה ולסיים ברף גבוה. זה אומר שכשאני מתחילה לעבוד עכשיו עם הכלבות שלי, אני מסיימת בסי, אני מסיימת כשהן רוצות עוד, ואני מסיימת כשהייתה להם הצלחה. יכול להיות שבהתחלה, אם הכלבות שלי לא רגילות לעבוד, זה יכול לקחת אפילו רק דקה או שתיים, וזה בסדר גמור. ולאט לאט אנחנו נבנה את המשך, כי אנחנו נראה שהכלבות שלי נהיות יותר ויותר מפוקסות עליי, וזה משהו שמתחיל להיות להם הרבה הרבה יותר קל, אוקיי? אז כמו שאמרנו קודם, להבין מה מניע את הכלב שלי, איזה חטיפים, איזה צעצועים, וסשנים של עבודה קצרה, בעיקר בהתחלה, חברים, זה סופר סופר חשוב. אם אתם אוהבים את הסרטון הזה עד עכשיו, תעשו לייק, זה מאוד מאוד עוזר לי ומאוד מאוד חשוב לי, וכמובן תשתפו שיגיע לכמה שיותר חברים שיוכלו ליהנות מהסרטון הזה, ובואו נצלול לעיקרון הבא. עכשיו אנחנו מתחילים להיכנס לדברים שהם קצת פחות טריוויאליים, ולאט לאט אני בטוחה שאנחנו נצלול ואת כל זה ביחד. הדבר הנוסף זה זמן איכות, חברים, גם זה משהו שהרבה פעמים אנשים לא שמים לב אליו, או שזה משהו שדועך עם הזמן. זאת אומרת, בהתחלה אנחנו מביאים כלב או גור, נכון, ואנחנו מאוד מתלהבים, או שאנחנו מביאים את זה לילדים שלנו, ואז עם הזמן זה פשוט הופך להיות רהיט בבית, כי הילדים הלכו לצבא, כי לנו אין כוח, כי נולד תינוק, יש מיליון מיליון סיבות, אבל חשוב חשוב שנבין דבר מאוד מאוד פשוט. כלב היא חיה חברתית, אוקיי? מה שזה אומר שבסופו של דבר, אחרי מלא מלא שנים של אבולוציה, הכלבים היום מחוותים בצורה כזאת שכן, כיף להם בחוץ בטיולים, וכן, כיף להם לפגוש כלבים אחרים, וכיף להם להיות חלק מלהקות של כלבים וגינות כלבים, אבל בסופו של יום, מה שבאמת מעניין אותם, זה אנחנו, הבעלים. זה מה שהכלב שלנו רוצה, וזה מה שהכלב שלנו מחפש כל הזמן, וחשוב להבין את זה. שאם אנחנו רוצים שתהיה בינינו תקשורת, ושהכלב שלי יתמגנט אליי, זה פשוט פונקציה בקו ישר, אוקיי? ככל שנעבוד יותר עם הכלבים שלנו, ככל שנשחק יותר עם הכלבים שלנו, ככל שנביא יותר יחס לכלבים שלנו, אתם תראו שהגירויים יהפכו להיות רעש רקע, ואנחנו נהפוך להיות המרכז של הכלבים שלנו. אנחנו נהפוך להיות הדבר הכי מעניין שהם הכי הכי רוצים להיות איתו, אוקיי? וזה משהו שמאוד מאוד חשוב שנפנים. אנחנו צריכים לעבוד עם הכלבים שלנו כמה פעמים ביום. אני עשיתי סקר במיוחד לפני כמה ימים, כי עניין אותי לדעת כמה פעמים אתם עובדים ביום. עכשיו אתם רואים, אני אומרת שאנחנו צריכים לעבוד כמה פעמים ביום. עכשיו אני פתוחה שאתם עכשיו יושבים ואומרים, טניה, אוקיי, יש לי חיים, יש לי ילדים, מה זה כמה פעמים ביום? זה לא ריאלי שעכשיו במשך 17 שנה שיש לי את הכלב, אני אעבוד איתו כמה פעמים ביום. אז חברים, הכל שאלה של מה זה עניין של עבודה. תחשבו שאם אני מכניסה את זה כחלק מהשגרה שלי, זה לא משהו שאני בכלל צריכה אקסטרה. שנייה לפני שאנחנו יוצאים לטיול, במקום שהכלב שלי יהיה בטרפת על הדלת עם הרצועה, אני יכולה לבקש ממנו קצת שב, אני יכולה לבקש ממנו קצת ארצה, אני יכולה להוריד לו קצת את רמות האנרגיה בשביל לא לצאת עם כלב מפוצץ החוצה? בטח שאני יכולה, זה לא עולה לי כלום. זה דקה של זמן. יצאנו כבר לטיול, אני יכולה לקחת איתי כמה חטיפים לתרגל קצת הליכה נכונה, קשר עין. עוד פעם, אנחנו מגיעים למעבר חצייה, לבקש מהכלב שנייה לשבת? זה משהו שאני יכולה לעשות תוך כדי הטיול. עכשיו גם פה שנייה שמה כוכבית ענקית על הלשבת ליד מעבר חצייה, עכשיו הימים מתחילים להתקרר, זה בסדר, זה נחמד. בקיץ יש סרטון שלם של מה לא לעשות בקיץ, אתם יכולים לראות את זה בעני רק שאלה. אני אנסה למצוא אותו ולהוסיף אותו פה למעלה, בסדר, אני מקווה שהוא יהיה פה. כשהמדרכה רותחת, אנחנו לא משיבים את הכלב שלנו, אוקיי? גם מנסים לא לעמוד הרבה זמן, אבל עכשיו, כשהכל יחסית קריר, כשיש צל,
זה יכול להיות מעולה. עכשיו, זה גם יכול להיות סתם על הדשא. דיברנו גם המון על העובדה שאנחנו לא חייבים פשוט להיות שעה בגינת כלבים. אפשר לקחת איתנו כדור, לעשות מסירות לכלב שלנו במשך 10 דקות על הדשא בפארק. הכלב גמור, פרקנו לו את כל האנרגיה. במקום טיול עכשיו של שעה, 10 דקות של עבודה איכותית, וזהו, זהו. הכלב שלנו מגיע למצב שפשוט הוא חוזר הביתה והוא הולך לישון. זה משהו שממש ממש חשוב שנשים לב אליו. משחק, חברים, אותו דבר. שנייה, אתם שומעים איזשהו רעש של גדיחות? אני סגרתי את החלון, אני מקווה שלא, מקווה שזה לא מפריע. מה שבאתי להגיד קודם, משחק, גם זה חלק מהזמן איכות שאנחנו בונים ביחד. זה לא חייב להיות רק עבודה על פקודות, כמו שאמרנו קודם. תביאו איתכם כדור, יצאתם, הכלב אוהב כדור, תזרקו לו קצת את הכדור. בבית, יש לכם זמן, אתם רואים טלוויזיה? תיקחו קצת אוכל יבש, תחביאו, תעשו לו איזשהו משחק חשיבה. יש כל כך הרבה דרכים שאנחנו יכולים לעבוד עם הכלב שלנו, גם בלי שאנחנו צריכים למצוא זמן מיוחד בלוז, זה מה שיפה, אבל חשוב, חשוב להבין שכמה שנבלה יותר זמן איכות עם הכלב שלנו ונביא לו תשומת לב, אוקיי? זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, ככה הכלב שלנו יותר יתמגנט אלינו וירצה להיות איתנו. העיקרון הרביעי שאני רוצה שנתחיל לדבר עליו, ופה אנחנו מתחילים להיכנס באמת לעקרונות המעניינים והמאוד מאוד חשובים, אז אני רוצה שתהיו איתי בעניין הזה, זה רמת אנרגיה. חברים, זה משהו שהוא סופר סופר חשוב. אחת הסיבות שאתם אוהבים אותי, וזה לא סוד, זה רמת אנרגיה. כי תחשבו שקודם כל אני יכלתי להעביר את הסרטונים האלה בצורה הזאת, ויכלנו לדבר על רמות אנרגיה. עכשיו אני בטוחה שפה יש סיכוי שעכשיו כבר איבדתי חלק מכם. אבל תחשבו שכמה שהרמת אנרגיה שלנו יותר גבוהה, ככה אנחנו יותר מעניינים לכלב. עכשיו, עובדה מעניינת למי שרוצה, יש לנו הרצאה שלמה שאני מוסיפה, קישור פה של מעבר לשחור ולבן, של איך כלבים רואים את העולם. שם אני מרחיבה על זה, אבל אני רוצה שניגע פה בנקודה הזאת, כי היא חשובה. אנחנו בני אדם, למי שיודע, רואים בערך 25 פריימים לשנייה. מה שזה בגדול אומר, שאם תיקחו למשל דף, מכירים כמו שהיו עושים פעם סרטונים, ומעבירים את זה ואז תראו תנועה, אנחנו צריכים שיעברו לנו 25 תמונות בשנייה, בשביל שהעין שלנו תתחיל לקלוט תנועה. כלבים לעומת זאת רואים 70 פריימים בשנייה. אני רוצה שתחשבו על זה, זה כמעט פי 3 יותר מאיתנו. שמה שזה בגדול אומר, אם אני שנייה אפשט את כל המשפטים על הפריימים, שמיימים שהתחלתי להגיד לכם, זה שהכלבים שלנו רואים כמעט פי 3 יותר מהר מאיתנו. אז תחשבו שאם רמת האנרגיה שלי עכשיו נראית פי 3 יותר איטית לכלב שלי, מה קורה אם אני נמצאת בעצם ככה? עכשיו תחשבו כמה גירויים יש בחוץ. ואם למשל אני קוראת לכלב שלי עכשיו אליי, או שאני רוצה לבנות משהו עם הכלב שלי, אני רוצה להיות בסיר רמת האנרגיה שלי, כי אני רוצה להיות משהו תזוזתי ומעניין לכלב, נכון? אני רוצה לעשות אליי, קאיה, סנסה, יאללה, בואו. אני תמיד רוצה להיות למעלה. כי אני רוצה שהכלבים שלי יראו אותי כמשהו הרבה הרבה יותר מעניין מכל הגירויים הנוספים שהם רואים בחוץ, על מנת שהם ירצו להיות איתי. תראו לעצמכם שהייתי ככה. סנסה, אליי, סנסה, אליי. בזמן שיש מיליון כלבים שהיא משחקת בחוץ, שכיף לה, אז כמה שאני אהיה יותר אנרגטית, ככה בעצם יש יותר עניין לכלבים שלי. ככה הם יותר רוצים להיות איתי, וככה אני יותר מעניינת מהגירויים שנמצאים בחוץ. ממש ממש חשוב לי שתזכרו את זה. כמה שגם אם עבר על היום חרה, גם אם עכשיו אני לא מרגישה בשיא, כמו שכשאני עולה להרצאות, או שאני עולה לעשות את הסרטונים, אני תמיד יעלה עם חיוך, ולא משנה מה עבר עליי. לא משנה איך היה היום, ככה אני רוצה שאתם תהיו עם הכלבים שלכם כשאתם יוצאים החוצה. כי כשהרמות אנרגיה שלכם למעלה, אוקיי? הכלבים שלכם מתמגנטים אליכם, וזה משהו שהוא סופר סופר חשוב. אתם נהיים מעל הגירויים. תחשבו שהגירויים מתחילים להיות רעש רקע. ככל שאני יותר תזוזתית, ככל שאני יותר אנרגטית, כמה שאני ארד ברמות האנרגיה, הגירויים החיצוניים ילכו ויעלו. וזה איזון שאני מאוד מאוד רוצה שלא יקרה לנו. והעיקרון החמישי והכי הכי חשוב, ואני חושבת שהתמונה הזאת מדגימה את הנושא הזה הכי טוב, זה איזון. חברים, אם אתם רוצים שהכלב שלכם יתמגנט אליכם, ואם אני רוצה שתיקחו משהו שהכי חשוב לי מכל הפרק הזה, זה איזון. כמה שאנחנו יותר מאוזנים,
ככה הכלבים שלנו מרגישים יותר ביטחון. כי תחשבו שאנחנו משדרים על קו אחד. אני רוצה להביא דוגמה קלאסית שאני מדברת עליה שקורית המון. למשל, אנחנו חוזרים הביתה ויש הרס בבית. מה אנחנו בדרך כלל עושים? מתעצבנים קודם כל על הכלב, נכון? מתעצבנים, עצבים, הכלב מסכן, הולך לפינה. מה קורה אחרי כמה זמן? אנחנו אשמים, נכון? אז אנחנו מתחילים, די, לא, בוא לפה, מסכן. מה קורה לרמת האנרגיה שלנו? היא ככה. עכשיו תחשבו מה, כמה תחושות כנראה שהכלב שלנו מרגיש. עכשיו הבעלים שלי עצבניים, עכשיו הם שמחים, עכשיו הם מפחדים, עכשיו הם בדיכאון, עכשיו הם שמחים עוד פעם. זה מתחילה להיות רולטה רוסית, ותחשבו בתור יצורים חיים, אחרי מי אתם תרצו ללכת? אחרי מישהו שכל שנייה נמצא באיזשהו צד אחר של הספקטרום, פעם הוא שמח, פעם הוא עצוב, פעם הוא כועס, או מישהו שתמיד מאוזן ותמיד ימצא פתרון, לא משנה מה יקרה. עכשיו נעשה הבדל, רמת אנרגיה זה לא אומר שאני לא מאוזנת. איזון זה אומר שאני תמיד נמצאת בזן ובשלווה פנימית. ואם אני יכולה לשדר את זה לכלבים שלי, אני מתחילה לייצר אצלהם ביטחון. כי הם יודעים שלא משנה מה יקרה, אני שמה כסלע. וזה יכול להיות עוגן כשצריך, אוקיי? ומצד שני זה גם יכול להיות מה שפותר את הבעיות. עכשיו, בעיקר, בעיקר חברים שיש להם פה בעיות התנהגות כמו חששנות או ריאקטיביות, תחשבו כמה מתוך זה אנחנו מפעילים. תחשבו איזה ביצה ותרנגולת קיימת בזה. אני רוצה להביא לכם דוגמה קלאסית. אם אתם יודעים שהכלב שלכם מתפרץ בטיול, הרי מה קורה? אתם הולכים ברחוב, אתם רואים כלב. עוד לא קרה כלום, נכון? הכלב שלכם עוד בכלל לא מודע. אתם נדרכים, נכנסים ללחץ, נכון? אופה, מתח ברצועה. אופה, אנחנו מתחילים להפריש אדרנלין. מה הכלב שלי מתחיל להריח ולהסתכל עליי ולהגיד, רגע, רגע, מה, למה טניה פתאום נראית לחוצה? אופה, הנה כלב. בום, גרמנו לפיצוץ בין הכלב. תחשבו שאם יש כל מיני התנהגויות של הכלב שלנו שמקבלות מאיתנו תשומת לב, זה הופך להיות אירוע גם מבחינת הכלב. אז אנחנו נראה שההתנהגויות האלה הולכות ומתעצמות. אם אני מצליחה להישאר מאוזנת ולהסביר לכלבות שלי שלא משנה מה, אין לזה חשיבות, אין שום סיבה להתפרצות שלך, או אין שום טעם לפחד הבלתי מוסבר הזה שעכשיו קיים, אני מייצרת עוד פעם רוגע, שלווה וביטחון, ומורידה את כל הנפח שנהיה לאירוע הזה, ומאפשרת לכלבות שלי להירגע ולקחת את הכל בצורה הרבה הרבה יותר פשוטה. מה שמייצר את ההיקשרות בינינו, כי כמו שאמרנו קודם, הן מבינות שאני העוגן, אני הסלע. לא משנה מה קורה בחוץ, לא משנה אם יש רעמים, לא משנה אם יש כלבים, לא משנה אם יש נפצים, לא משנה מה קורה, יש את טניה, וטניה תמיד תדע מה לעשות ברוגע ובשלווה. טניה לא מאבדת השתונות, לא לפה ולא לשם. טניה תמיד יציבה. ותחשבו שכשזה מתחיל לחלחל לתוך הכלבים, אז אתם תראו איך הקסם הזה מתחיל לראות. אני בטוחה שיצא לכם לראות כלבים שפשוט מתמגנטים לאנשים מסוימים. לא משנה מה, ואז אתם תמיד, אני לא יודעת למה פתאום הכלב שלי מגיב בצורה כזאת. והבן אדם בדרך כלל עונה, אני לא יודע, כל הכלבים נמשכים אליי. הסוד הוא שהם מאוזנים. אוקיי, שוב, תחשבו שכשאנחנו מדברים על איזון, בסופו של דבר הכל חוזר להורמונים והפרשות של הגוף שלנו. הכלבים שלנו מריחים את זה, הכלבים שלנו רואים את המימיקות של הפנים שלנו. כמה שהכלבים שלנו מבינים שאנחנו מאוזנים, ככה הם מתמגנטים יותר אלינו. חברים יקרים, אני מקווה שאהבתם. מזכירה, תעשו לייק. אם עוד לא התחלתם לעקוב, תתחילו לעקוב בשביל לקבל עדכונים לסרטונים הבאים. ויאללה, בואו ניפגש אם אתם רוצים לשמוע מה 10 טעויות שאנחנו עושים הרבה פעמים עם הכלבים שלנו. זה הסרטון הבא שאני ממליצה לכם לבדוק. וניפגש.